זה, בוא נגיד, שתי שקיות. עכשיו, בגלל שהכנתי אותו לפני חצי שעה, זה קצת דביק, אז מה אני עושה? קצת מים. שלא יהיה דביק, ככה. תמיד אחר כך, כשאתה מכניס אותם למסננת, לשפוך קצת, קצת מים, שלא יהיה דביק. הנה, עכשיו תראי איך זה. עכשיו, okay. עכשיו, הנה הרסק העגבניות שלי. Okay. בגלל שזה שתי שקיות, אז אני שמה כמה שיותר זה טעים. בגלל שאני אוהבת אתכם ואני רוצה שיהיה לכם טעים, אז כמה שיותר. השמן, רק... בלי להתקמצם. קצת קצת ארבי. אני מוסיפה פלפל שחור, אבל אם אתם לא אוהבים, ומילה. עכשיו, על האש. פפריקה. לא להתכנסה. הנה, תראה. כמה שאתם אוהבים אדום אדום, אז הנה האדום אדום. וגם הטעם. עכשיו, הנה הרסקים. אתה גם קצת את זה. אתה מריח הריח של הפלפל מטוגן קצת. אם אתה רוצה, אם אתה אוהב בצל, בצל מתוקן קצת, תתגן קצת בצל. אם לא, לא, אם אתה אוהב ירקות, תשים ירקות לפני, תגן אותם, ואחר כך הרסק עגבניות. עכשיו מים. כל זה כמו לכת. לא מוסיפים יותר. הנה מתוק שלי.